אוקיי, אחת הבעיות שאנשים נתקלים בהם זה הוספת סורסים לאינסטלטור. סורסים כעיקרון זה נקרא בעברית מקורות. בואו נראה לכם איך עושים את זה. כמובן אמור להיות לכם חיבור וויפי, חיבור מתמיד לאינטרנט על מנת לעשות את זה. נכנסים לאינסטולר, ממתינים כמה שניות עד שיהיה חיבור לאינטרנט, נכנסים לסורס, edit, שפה, כתובת. מבצעים אוקיי, הוא מתקן את הסורסים, לבדוק את המקורות, אם הם תקינים ואם לא. טיפ קטן, לא להתקין סורסים שאינכם מכירים אותם. עושים דן. באים לאינסטולר שוב פעם, מחפשים את מה שהוספנו, וזהו. תהנו.